משבר האקלים צריך להטריד את כולנו, וזה גם מה שמעסיק אתכם במתווים. דוקטור רועי קיבריק, אתה מרכז את הנושא האקדמי בארגון, במכון, ואתם עורכים גם יום עיון בינלאומי, ובאמת, כמו שאומרים, יש דיפלומטיית חיסונים, יש דיפלומטיית מים, זאת אומרת הידרו דיפלומטיה, כעת צריכה להיות דיפלומטיה של משבר האקלים, אז אני מבין שזה גדול מדי על הגדרה דיפלומטית, אבל מה כן צריך לעשות? האמת, פתחת ואמרת דיפלומטיית מים ודיפלומטיית חיסונים, אבל גם דיפלומטיית מים וגם דיפלומטיית חיסונים הם חלק או נובעים גם ממשבר האקלים, כפי שאנחנו יודעים. אז להגיד שזה גדול מדי, זה לא גדול מדי, פוליטיקה זה גדול מדי. פוליטיקה, מדיניות חוץ, מה זאת אומרת גדול מדי? אלה החיים שלנו, ומשבר האקלים זה חלק מהחיים שלנו, והוא חייב להפוך למרכיב בסיסי, בדרך שבה אנחנו מבינים את העולם, ומתכננים את הפעילות שלנו בו. אני לא יכול להיות, זה לא נושא נוסף ליד, נחמד שיש אותו, זה לא נושא של מחבקי עצים ירוקים, כמו שקראו להם פעם, אלא זה הבסיס, זה מה שעובר על העולם שבו אנחנו חיים, ואנחנו חייבים להתייחס אליו אם אנחנו רוצים לפעול בשום שכל, בצורה אפקטיבית ויעילה בעולם הזה, ולהבטיח לנו חיים טובים. זאת המטרה גם של מדיניות חוץ ובכלל של פוליטיקה. אז בוא ניקח את זה פוליטיקה, ערכים ומשאבים, ניקח את הדיפלומטיה, ניקח את כל המושגים האלה, ובעצם זה צריך להיות שיח שהבסיס שלו הוא אתיקה ומוסר. זאת אומרת, אנחנו חייבים לעבור לזה שכמו שאמרו במערב הפרוע, אם לא נהיה תלויים זה בזה, נהיה תלויים זה לצד זה. שאתה יודע, זה משפט קצת ברוטלי, אבל אני חושב שהוא משקף את המציאות. נכון, בכל מה שקשור למשבר האקלים, הנושא של גבולות פוליטיים שמפרידים, מפרידים בינינו, כמו שאתה אומר, כפי במערב הפרוע, הם פחות רלוונטיים. כלומר, הגבולות הפוליטיים לא עוצרים, כפי שראינו, לא את וירוס הקורונה, לא את הטמפרטורה שעולה, לא זיהום מים, לא זיהום אוויר, ואין באפשרותה של מדינה חזקה ככל שתהיה, מתקדמת ככל שתהיה, להתמודד לוודאי עם משבר האקלים. והדרך היחידה לפעול, להצליח, להתמודד בהצלחה, בטח לנוכח העתיד, הוא דרך שיתופי פעולה. ושיתופי פעולה מחייבים מדיניות חוץ שלוקחת את זה בחשבון. בדיפלומטיית המים זה ממש בילדין בתוך הסיפור, כשאתה מדבר על דיפלומטיית מים, אז העניין של דיפלומטיה של פתרונות, לא של סכסוכים. נכון, ההיסטוריה של ישראל מראה שאפשר לקחת את זה שני הכיוונים, נכון? סכסוכי המים עם סוריה בעבר, ושיתופי פעולה עם ירדן היום, ועם הפלסטינים היום. ההבנה שביוב שזורם בגובה ההר בשומרון מגיע בסוף לישראל. ההבנה שמשבר בממלכה הירדנית בגלל מחסור במים מגיע בסופו של דבר לישראל, מחייבת ומבססת הבנה בישראל שצריך לעבוד בשיתופי פעולה. בתחום המים, כמו שאתה אומר, זה בולט מאוד, בתחום זיהום אוויר, בתחום של בקרת מחלות, מזיקים בחקלאות, באמת עולם רחב ושלם שמחייב שיתופי פעולה חוצי גבולות פוליטיים. זהו, לכן אני מדגיש את זה, כי זה בעצם כן דפוס חדש יחסית של דיפלומטיה, כי אם אנחנו ניקח את הדיפלומטיה שקשורה לנשק אטומי וכן הלאה, היא עובדת בצורה מסוימת, אבל הדיפלומטיה פה צריכה להיות אחרת. הדיפלומטיה, נכון, אתה צודק, היא ככל שההבנה חייבים לשתף פעולה, הולכת ומתבססת, שאי אפשר לפעול לבד, ההבנה הזאת הולכת ומתבססת, אז הכלים של הדיפלומטיה משתנים, הנושאים של הדיפלומטיה משתנים, כלומר, תחשוב אפילו על תפיסת איומי הביטחון, מהו האיום הביטחוני החמור ביותר, אם פעם היה זה פלישה צבאית מהמזרח, היום אנחנו מבינים שאיומי הביטחון על החיים שלנו, על הרווחה, האיומים הקיומיים, הם לאו דווקא צבאיים, לאו דווקא לאומיים, אלא קשורים גם לסביבה וגם להשלכות של מצב סביבתי. כשמדברים על משבר האקלים, למשל,
לכן זו סוגיה רחבה, פתחת ואמרת שזה עולם ומלואו, ובצדק, כשמדברים על משבר האקלים, מתייחסים למשל גם לפערים כלכליים בחברה. גם זה קשור, כי משבר האקלים פוגע יותר בחלשים. אז כשמתייחסים, למשל, גם בדיפלומטיה החדשה כנושא, מתייחסים למשבר האקלים, מתייחסים גם למצב חברתי פנימי, גם ליכולת לצמצם פערים, גם ליכולת להבטיח נגישות לבריאות, נגישות למים, גם נגישות לחינוך. כלומר, אז בהחלט משהו שהוא, זה לא, כמו שאמרתי, לא נושא. זה לא נושא נוסף שמתווסף לדיפלומטיה, אלא עיקרון מארגן חדש, כמו שאתה אומר, שככל שנקדים ונאמץ אותו, אז הדיפלומטיה שלנו תהיה יעילה יותר ואפקטיבית יותר בהתמודדות לקראת הבאות והשלכות של משבר האקלים. אתה יודע, אני אפתיע אותך אולי במה שאני אומר, אני רואה את מה שקורה היום בעולם של הדיפלומטיה החדשה, פוסט ניתוח או פוסט מלחמת העולם השנייה. למה אני אומר את זה? כי בעצם במלחמת העולם השנייה הבינו כמה חשוב המוסר ועד כמה חשובה האתיקה, לא עשו עם זה כלום. הבינו, פחות או יותר, הייתה חנה ארנט שניסתה לנער קצת את האנשים ולא הבינו אותה, אבל ראינו איך דמוקרטיה יכולה להיות בנאליות של רוע ולהוביל אותנו למקומות כאלה, והיום נדמה לי שמתחיל משהו לחלחל מאותה נקודה, הוא קם האום כמוסד של בוררות ושל פתרונות, אבל היום זה כבר משהו מעבר, זה אפילו לא קשור ישירות לאום, רק חלקית. אני לא יודע, זאת שאלה טובה. הייתי שמח אולי להיות אופטימי כמוך, ולחשוב שזה מחלחל. אני חושב שזה, שאנחנו במאבק. שעדיין יש מאבק, כמו שיש מאבק במישור הדמוקרטי לצורך העניין, בין כוחות פופוליסטיים, ריאקציונריים, שמתחזקו בשנים האחרונות, לבין כוחות ליברליים, דמוקרטיים. גם בנושא של משבר האקלים, זאת אומרת, לפני כמה חודשים היינו נשיא ארצות הברית שבכלל הכחיש את משבר האקלים. אני כן נאמץ מתוך מה שאתה אומר, את התחושה או איזושהי התרשמות לצורך העניין, שלפחות ברמת הציבור יש מודעות גוברת והולכת, לצורך להתייחס גם למרכיבים ערכיים, נורמטיביים, ביחסים בין מדינות. ויותר מכך, אני אפילו ארחיק לכת ואומר, יש מודעות הולכת וגוברת שגם המדינה היא לא מספיקה. וזה לא שייך רק למדינה. הדיפלומטיה לא שייכת רק למדינה, אלא המדינה היא כלי, היא אמצעי שמארגן את האנשים, אבל יש תפקיד גם לאנשים, לארגוני חברה אזרחית, למערכות חינוך, ליזמים פרטיים, לעסקים, לבטא ערכים במוסר ולשאת באחריות. כן, מה שנקרא אחריות תאגידית, שדווקא זה נשמע מוזר, אולי מובן, שדווקא התאגידים הגדולים כן כבר מתחילים להיכנס לתוך העניין של אחריות תאגידית, כי הם מבינים, מתחילים להבין שזה גם פוגע להם כלכלית, מה שמדינות עדיין מתפנקות ואומרות, לא, לא, יש לי את הכסף, יש לי את המשאבים, עוד לא מבינים את העניין, ואולי כאן ההבדל בין המדינות, אני קורא להם הכלכליות, אתה יודע, מייקרוסופט, אפל וכן הלאה, שהם מבינים כי הם תלויים בהמון פרטים בכל העולם, מה שהמדינות המסורתיות, על בסיס לאומי, לא כך מבינות, רק מתחילות להבין. אז תראה, אתה, שוב פעם, נקודה חשובה ומעניינת, הנושא של אחריות תאגידית, וגם כאן, אני לא יודע אם אני שותף לאופטימיות הזאת שלך, שהעסקים הגדולים מבינים ושמשלמים מחיר. כלומר, יש לנו, לא יודע, אמזון, שבשנת 2010 הייתה בגודל של קניה, פחות או יותר, מבחינת העוצמה הכלכלית, היום היא גדולה מקניה פי 3, פי 4. כלומר, מתוך 100 הישויות הכלכליות הגדולות בעולם, 70 או 69 או 70, הם לא מדינות. הם לא מדינות. אבל האם אנחנו כאזרחים, כאזרחי העולם, מטילים אחריות ותובעים מאותן חברות יותר מאשר שורת הרווח בסוף? אני לא בטוח. אני לא בטוח. זאת אומרת, ראינו כמה דוגמאות קטנות איך לחץ ציבורי הביא את נייקי לשנות את ההחלטה שלה ולהפסיק להפעיל סדנאות יזע במזרח.
אבל יש עוצמה מאוד מאוד גדולה לעסקים, גם בעיצוב התודעה שלנו, כן, הזכרת את פייסבוק, גם בעיצוב התודעה שלנו, בעיצוב הצרכנות שלנו, בהבנה שלנו מה חשוב ומה לא, ועדיין הם יכולים לחמוק מאחריות פוליטית, עדיין במבנה הקיים, וזה בהחלט, אם המודעות וההתבססות של אזרחות עולמית שכזאת, תלך ותגבר, נוכל לתבוע מהם יותר. כן, מה שהתכוונתי זה שפשוט זה בהתחלה, לא התכוונתי שהעולם העסקי הוא עולם אתי, לחלוטין לא, והמדינות שהזכרת כמו אמזון, אני קורא להם מדינות, אמזון, אפל ופייסבוק וכל אלה, הם עוד רחוקים מאוד מעולמות המוסר והאתיקה שאנחנו היינו מצפים, אגב בדיוק כמו שמדינות רחוקות מזה, והדיפלומטיה החדשה היא בעצם זו שכן אומרת, בואו נאמץ לנו כללים אתיים לכללי התנהגות חדשים. כן, נכון, אנחנו שוב, אני חושב שהתיאור הנכון הוא באמת מאבק. מאבק פנים שמתחולל בתוך הדיפלומטיה, בתוך סוגי המשטר, וגם בדרך של הבנייה מערכת הכוחות בין העולם הפוליטי לבין העולם העסקי. כרגע העולם העסקי כמעט ולא חייב דין בחשבון לאף אחד, חוץ מלבעלי המניות, וגם זה במקרה הטוב. ולכן זה לכל לאמזון מדינה, כמו שעשית, זה נכון מבחינת העוצמה שלה, זה פחות נכון מבחינת האחריות שלה, ואין לה אזרחים, יש לה לקוחות. כן, אבל אנחנו גם בעולם הדמוקרטי החדש שנמצא מסביבנו, אנחנו גם לקוחות, אין לנו כל כך השפעה, זאת אומרת, אנחנו חושבים שיש לנו השפעה, תראה דוגמת ישראל, דנמרק, כל המדינות בעולם סובלות מאותה בעיה. אז נכון, אז אנחנו במאבק. אנחנו במאבק בין העולם שהיינו רוצים לחיות בו, של דמוקרטיה שהיא לא רק הכרעת הרוב, אלא דמוקרטיה של השתתפות, שהאזרח יכול להביע דעתו ולהיות שותף בעיצוב גורלו, באופן מהותי. גם בתוך הדוגמאות של ישראל, אנחנו רואים מיתון דמוקרטי לארוך שנים מצד אחד. מצד שני, אנחנו רואים גם ניצנים, זאת אומרת, ניצנים של התעוררות אזרחית. גם אם זה בא לידי ביטוי במחאה מתמשכת וארוכה, לא חד פעמית בכיכר, אלא באמת מתמשכת וארוכה, גם בצמיחה של ארגוני חברה אזרחית חדשים, גם בשותפויות בין יהודים וערבים, דברים חדשים, לא שמבשרים על איזשהו ניצחון, אלא באמת על ציבור שכן היה מעוניין לאמץ נורמות וערכים דמוקרטיים, ונאבקים באותו מדרון חלקלק שהדמוקרטיה פוסעת בו. אתה מדבר על המאבקים, אלה הגישות היותר מרקסיסטיות, לעומת הגישות של היום של הגעה להסכמות שכבר קיימות בחברה האזרחית. החברה האזרחית מצליחה להעביר חוקים, לשנות מדיניות, אנחנו רואים את זה גם בארץ, גם בעולם. כן, אני לא בטוח שאני מאמץ את הגישה המרקסיסטית, בטח לא של המהפכה, או של האידיאליזם הפרקטי. אני להפך, אני דווקא מאמץ את הגל הקודם למרקס, ואדגיש את המאבקים בין תזה לאנטיתזה וסינתזה, כלומר, כיצד המציאות שלנו מתקדמת תוך כדי מאבק בין אפילו יותר מרק שתי עמדות, על עיצוב הדרך, לאן אנחנו הולכים. ובסופו של דבר נכון, אנחנו הולכים ביחד. אפרופו קשורים זה בזה ותלויים זה לזה, אנחנו הולכים ביחד ותלויים זה בזה כולם ביחד. התוצאה לאן אנחנו הולכים היא קשורה ונגזרת גם מהמאבקים שלנו על ידע. האם קיימת התחממות גלובלית או לא קיימת התחממות גלובלית? יש כאן מאבק, לצערי. האם צריך דמוקרטיה או לא צריך דמוקרטיה? האם דמוקרטיה היא הכרעת רוב או זכויות המיעוט? האם צריך לשמור על העולם? האם צריך לנצל את כל המשאבים היום לטובת מי שחי היום, או לדאוג לדורות הבאים? האם צריך לגזור את המדיניות שלנו היום מההיסטוריה? כלומר, מי היה כאן קודם? ישראלים או הפלסטינים? או לגזור את המדיניות שלנו מאיך אנחנו רוצים לחיות בעוד 20 שנה? אז כל אלה שאלות שלא כולם מסכימים עליהן. בתוך הדיאלוג הזה והמאבק, מאבק פוליטי והוא מאבק כלכלי והוא מאבק על ידע ועל מושגים, אנחנו מתנהלים.
יש מי שבתוך בתוך ההתנהלות הזאת, או כל אחד רוצה למשוך לכיוון שלו, אני רוצה למשוך לכיוון של לדמיין את תמונת העתיד הרצויה בעוד 20, 30, 40 שנה, ולראות איך אנחנו מגיעים לשם, מה אנחנו צריכים לעשות היום כדי להגיע לשם בצורה הכי טובה שיש, וזה מתקשר גם למשבר האקלים, זה מתקשר לפיתוח בר קיימא, זה מתקשר להתחייבות שמדינות יכולות לקחת על עצמן ל-2050, לכמות פליטת גזי החממה עד 2050, או צמצום, ועד כמה אפשר. אז אנחנו מתחילים במשבר האקלים, ואני חוזר לזה שזה, משבר האקלים זה כאילו רק מושג אחד, אבל זה לא נושא. זאת מסגרת מארגנת שהופכת להיות הבסיס או משקפיים שאנחנו צריכים לשים על עצמנו כשאנחנו מנתחים את המציאות שבה אנחנו חיים, ומעצבים את המדיניות שלנו. וזאת הדיפלומטיה בעצם החדשה או המשודרגת שעומדת לפתחנו, גם לאור מה שקרה בקורונה, דוקטור רועי קיבריק, מכון מתווים, שיהיה בהצלחה, ואנחנו עוד נמשיך לדבר על הדיפלומטיה הזאת, שבאמת היא חלק מהחיים שלנו, כמו שאומרים, אנחנו צריכים למצוא נושא מארגן, וזה הנושא המארגן. תודה רבה לך. תודה רבה, מיכאל.